נמצא איתנו דוקטור מוטי קידר. כן, אבל לפני זה רק שנייה אחת, כאילו, בוא נתייחס רגע לתגובות של הצופים. אז יש רות אזולאי כתבה ש... לא להשתמש במילה טרמינולוגיה, יש לה... מינוח. מינוח, או מערך מושגים, אוקיי? אז צודקים, אבל אנחנו עדיין נרשה לוסיאן להגיד את המילה הזאת בטרמינולוגיה, כי נשמע... כי אנחנו אוהבים לשמוע אותו. אז שלום לך, דוקטור מרדכי קידר. ערב טוב, בנות. המזרחן החשוב, המושמע, המוכר, המושמץ, מה שאתה לא רוצה, תלוי איפה, במזרח התיכון. עכשיו, אתה חזרת אלינו, עכשיו יצאת לשיחה, התראיינת בערוץ אנטישמי רוסי. ארטי, רשה טודי. ארטי שמי. דיברנו עליו בעבר. זה הערוץ של פוטין, בערבית. מעניין. הרוסים מבינים שכמדינה הם רוצים לשדר בערבית. מדינת ישראל עד היום... טרם מבינה. טרם מבינה, שיש לה מה להגיד לעולם הערבי בערבית. ולכל התחנות שמשדרות בערבית, יש מכאן, שזה כאן 11 בערבית, אבל זה תחנה כזאת וושי וושי. נכון, יש לה, כן, היא ישראלית, אבל המסרים שם זה לא בדיוק אלו שמגינים על מדינת ישראל, בעיקר מול העניין הזה. יש, אני לפעמים מופיע שם, אבל הרוח הכללית בתחנה היא כמו ערוץ 11. פחות או יותר, כי זה אותה הנהלה. זאת אומרת, תומכת חמאס. זה אותה, לא, זה אותה הנהלה, זה אותו ראש. אבל ראינו שם סרטונים שהיה קשה מאוד להקל ולהכיל. יש I-24 בערבית, שזה פרטי של פטריק דרחי, שהקים את I-24, אבל מדינת ישראל, כמדינה, ולא כתאגיד, לא משדרת בערבית. וזה חמור מאוד. אין לנו את כל הרע מירושלים. ושימי לב, הגרמנים משדרים בערבית דויטשה ולה. הצרפתים, צרפת 24 בערבית. ה-BBC הבריטי בערבית. הסינים בערבית. הרוסים בערבית. רק מדינת ישראל. אנחנו לא צריכים את זה, ואני אגיד לך למה. מי אכפת לעולם הערבי? הערבים מתרגמים לבד את כל מה שנאמר בערוץ 13. והם נהנים. ומחככים ידם. אז מוטי, מה דיברת? מה היה שם? לא, הדיון היה על האם מצרים תקבל את העובדה שישראל תגיע דרומה עד ציר פילדלפי, זאת אומרת, עד קו הגבול בין עזה למצרים. הם רואים בזה איום על מצרים, הם רואים בזה רצון של ישראל לדחוף את הפלסטינים לתוך מצרים, הם רואים בזה איום ישראלי להפיל את הגדר, את המכשול שהמצרים הקימו, בין רפיח העזתית לבין רפיח המצרית. הם אבל מתעלמים מכל המנהרות שנמצאות מתחת הדבר הזה. וכל האמלח שעובר. וכל האמלח שזורם ממצרים. לזה הוא אומר, לא, אין דבר כזה. דרך אגב, מצרים הרשמית אמרה כבר על ההתחלה שהם לא מוכנים לקבל אפילו פלסטיני אחד לסיני, כי זה יפגע בפתרון המדינה הפלסטינה, הפתרון הפלסטיני. זאת אומרת, מדינת השלום מצרים בעצם רוצה לשמר את הבעיה, את בעיית הפליטים הפלסטינים, עד שהם בסופו של דבר יתיישבו במדינה אחת בין הנער לים. לגמרי. זאת אומרת, זה נקרא שלום. כולם מאוד, לכאורה, אוהבים, דואגים, רוצים מאוד שנעביר סיוע הומניטרי, ואף אחד לא מוכן לקבל אף אחד לתוך הארץ. וזה בהשוואה למיליונים של סורים שקיבלו אפשרות להיות בירדן, במחנה גדול, בלבנון, בטורקיה. כל העולם מקבל את הסורים. למה? כי הם סורים מסכנים. אבל הפלסטינים לא מסכנים. כי אין שם בעיה פלסטינית לשמר. הם רוצים, כאילו, אתה צריך להבין, זה אויב, כאילו, זה מדינת ידיד, שלום, שרוצה בכוונה לשמר בעיה, דרך אגב, על גב טרגדיה לא קטנה של כמה, של שני מיליון עזתים, לשמר את הבעיה, כי יש רק פתרון אחד, וזה השמדת מדינת ישראל. נכון. במקום שמדינת ישראל תדרוש, למשל, מקטר, האחראית לבלגן בעזה, במידה רבה מאוד, בגלל הכספים שהיא הזרימה. ולא רק כספים, אגב, יש שם אג'נדה שלמה, והג'זירה שתמכה בהם כל השנים. ישראל הייתה צריכה לעשות דבר מאוד פשוט. לחברת התעופה הקטרית יש 269 מטוסים. קיבולת ממוצעת 300 נוסעים. הצי הזה של מטוסים, אגב, לאל על יש 30 וכמה. שם זה 269, רק את הגודל. הם יכולים לקחת את 2 מיליון החבר'ה מעזה לקטר בתוך שבוע.
עשרה ימים גג. פשוט רכבת אווירית. רכבת אווירית, זה שעתיים וחצי טיסה. שאטלים, כולם נכנסים לעניין הזה, כולם עולים, עוברים. יש בקטר מספיק פנימיות שהם בנו לכדורגל, למשחקי המונדיאל שהם עירכו. כן. הם יכולים להריח מאות אלפים. הם יכולים לשכן אותם במלונות. ובבניינים שהם יכולים לבנות להם בכספים הבלתי נדלים של קטר, בניינים זמניים ואחר כך קבועים, מפעלים, כלכלה, הכל, הם יכולים לוותר על הרבה מאוד פועלים זרים שיש להם בקטר ולקבל את הפלסטינים. לדעתי... אנחנו נרחיב על הדברים, כי יש עוד שאלות גם לגבי סעודיה, אגב, והנורמליזציה, ואם יש פה איזשהו סחר חליפין בעניין הזה מולנו, דרך האמריקאים, אבל אנחנו צריכות להתייחס אל שאלת הסקר, שתינו אגב בשיחה... מוקדמת, ידענו לצטט אותך מילה במילה, דיברנו על תמונת הניצחון, שתינו אמרנו, אם יישאר, עזתי אחד ויצביע עם... קטוע רגל. בלי שום דבר, אבל ירים עדיין את האצבעות. וחבוש. רגע, בוא ניתן לו לעשות את הקטע שלו. אוקיי, מה תמונת הניצחון של החמאס? אם יישאר, חמאס ניק חמוש אחד אפילו. כן. עם הקלצ'ניקוב שמות על כתפו. קטוע רגל, קטוע יד. ביד השנייה נותרו לו שתי אצבעות. מין מוחמד דף כזה. מין מוחמד דף. ביד השנייה נותרו לו רק שתי אצבעות. הוא יעמוד על גג של מסגד הרוס, עם חבישה על הראש, כי גם את זה הוא צריך, ויעשה וי עם האצבעות, והוא ניצח. לא, יישארו לו שתי אצבעות, אחת מכל יד, אז הוא יעשה ככה. בדיוק. למה? כיוון שהוא יביא ילדים, והם יביאו נכדים, ונינים שימשיכו את המאבק. המאבק שלהם הוא לא רק עכשיו, זה מאבק נצחי. נגד היד. אז תמונת הניצחון שלך שאפילו שתי האצבעות של אותו עזתי לא תישארנה? תמונת הניצחון היא שכל אנשי חמאס החמושים, או שהם מתים, או שהם פוסעים מצידי עם דגל ירוק ולא דגל לבן, החוצה מעזה, להקים את עצמם מחדש כארגון, באלג'יריה, בקטר, בטורקיה, איפה שהם רוצים. אין לי בעיה. והבירתי מעורבים עלו לא חמושים. ומשחררים את כל החטופים. משחררים את החטופים, והם עכשיו ברשותו של סינואר ודף, הולכים יד ביד, עם דגל ירוק ולא לבן, אין לי בעיה עם זה, יוצאים החוצה. משפט ברור, אחד על דף, בואו נראה מה... משפט אחד על דף, כי אני מוטרדת. אמרו שהוא נשאר חצי אוזן ורבע אף, וראינו תמונה שהוא בריא ושלם, היא אותנטית. אולי השתמשו בחלקי חילוף, כאילו חיברו עוד כמה עזתים לדף. ממתי התמונה? טענו שמהזמן האחרון, אוקיי, בסדר. מה הצופים שלנו חשבו על תמונת הניצחון? 70% ישוב יהודי חדש בעזה, 31% כדור בראש של סינואר, 28% החזרת החטופים, 9% אין תמונת ניצחון אחרי השבעה באוקטובר, אין 100% כי היו, ניתן היה לבחור בצורה רב ברירתית, אז מופתעים? בגלל זה זה לא מסתכל ב-100%, אבל אני רוצה להגיד דבר אחד. כשאנחנו אומרים תמונת ניצחון מהבחינה שלנו, אנחנו כבר עמוק בתוך הפרוגרס. בגלל שתמונת ניצחון זה ייצוג של משהו. והם מכרו לנו כאן במשך שנים, אפילו בתוך הצבא, שלא צריך ניצחון, מספיק התמונה. זאת אומרת, אם צריכנו לשכנע את האויב או את הציבור בישראל שניצחנו, אז לא צריך ניצחון. אז בואו נוריד את המילה תמונה, לא צריך תמונות, אנחנו רוצים רק סתם ניצחון. הבעיה היא שהגדרת הניצחון שונה בינינו לבינם. כן, זה תרבות אחרת. זה ראש אחר. זה מושגים אחרים. וכל מי שחושב שניצחון הוא יסתיים בהשמדת הפורמציות הלוחמות, כמו שזה מוגדר בספרי המלחמה במערב, השמדת הפורמציות הלוחמות, או הכנסתם למצב של אי תפקוד, מספיק. אתה עושה מה שאתה רוצה, כובש אדמה, מסלק את הצבא, ניצחת. זה שנשארו 80% מהכוחות מהשנים, זה לא חשוב. העיקר שהם לא יכולים לפעול. זה שיתקת אותם. זה מהות הניצחון על פי ספרי המלחמה של המערב. פה אנחנו מדברים על משהו אחר לחלוטין. אם השארת 80% מהכוח הלוחם, גם אם הם עכשיו מפוזרים ולא מרוכזים, הם ייקח להם חודש, חודשיים, יתרכזו חזרה, יתרגלו מחדש ויצאו כנגדך עוד פעם. ולכן לא ניצחת. פה מדובר בניצחון במונחים אחרים לחלוטין.